שלום יוטיוב, וכאן יש לכם אתר שאני פותח עליו בעצם פרויקט בניית קבוצות. אני אסביר פה קצת, מדריך על האתר וכאלה. אוקיי, אתם בונים, אתם יכולים להירשם כאילו דרך, אתם יכולים להירשם דרך גוגל פלוס או פייסבוק, ופה בעצם אתם נרשמים ואתם יכולים נכנסים כאילו דרך המשתמש שאתם הולכים לבנות. אנחנו רוצים שם אחמד אצלים, יש לי נרשם בך אימייל, שם, לא חוב, שם, שם שני, אימייל וסיסמה, אתה נרשם. עכשיו אתה תצטרך, יהיה לך, יפתח לך, לא יפתח לך מה שתרצה, יפתח לך ככה. עכשיו פה נעתיק את העולם, זה עולם 3-3-5 תאמות, שזה העולם של ליגה ישראלית השביעי בכלל במשחק הזה. נפתח לך שלל קבוצות, אני כבר מכבי תל אביב, אני אפשר לראות. אתה מתחיל, אם הייתי עושה ברצלונה או זה, הייתי מתחיל עם סכום של 50 מיליון, בגלל שזה סכומים קטנים יותר, צריך להתרגל. בעצם אני נרשמתי ויפתח לי העולם הזה, פה הקוד של העולם שאתם יכולים לשתף עם כל המשתמשים פה. בעצם יש רק 6 מקומות, הם אמרו פה כמה חברים שרוצים, אלה שניצלו חברות והסכמת יהיו בעולם פה. סליחה, שכחתי להסביר, פה המשחק שאחרי הקודם, פה בעצם אינבוקס הכי חשוב, פה בין החשובים, זה אומר לך מתי השחקנים, כאילו השחקנים נגיד יפצעו, נותן לך את התקציר של המשחק עם כל הרכבים. פה זה אתה אוכל סקוואד, פה בצד יפתח לך רשימה של כל השחקנים בעצם שיש לך בקבוצה. אתה יכול נגיד אוחיון, חביב אוחיון בעצם מתחת לגיל 21, אני יכול לשחרר אותו אם הוא מתחת ל-500,000, אבל זה לא ייתן לי כי יש לי שאני חייב שני שוערים, אבל במשחק יש פה קבוצות רק עם שוער אחד. אני יכול להציע לו חוזה, הסטטוס שלו, אם אני רוצה להשאיר, להוריד אותו קבוצה, כאילו לעשות אותו בקבוצה הלאומית, ואופה. ככה זה יעבוד עם מספר שחקנים. אבל חייב שיהיה לך מתחת לגיל 21. דור פרץ, לא יודע אם זה יעבוד לי. עבר ככה הלאה והלאה והלאה. רייקוביץ' בא לי להוריד אותו. אפשר להוריד גם את פרדרג רייקוביץ', ובעצם בקבוצה שלי אין שוער. אוקיי, טקטיקס זה ההרכב שלך. אתה צריך להתאים. פה אתה צריך DC ו-DL, כאילו DR זה right ופה זה center. אוקיי, right זה ימין, פה זה צד ימין של המשחק, ככה זה אומרים. פה זה המרכזיים, הבלמים, המגנים המרכזיים, ופה מגן שמאלי, פה זה השוער, פה אתה שם את אוקיי, אתם תבינו כבר, תוכלו ללחוץ אוטו פיק אם זה לא יעזור לכם. אני אשים את נוסה איגיבור ואת גל אלברמן, אני צריך פה אלברמן, יכול לשחק הגנה? לא. אם זה צהוב הוא יכול לשחק, אם זה אדום לא יעבוד לכם. אפשר שטוח ככה כמו שאני עשיתי. ופה בעצם למטה זה השחקנים שלו בהרכב. פה זה החילוף, פה אתה לוחץ קריאט, ופה בעצם אתה מוציא את השחקנים שאתה רוצה. נגיד הוא DR, סליחה התבלבלתי, R right זה פה, אני מוציא אותו במקום בן חיים הבלם, בן חיים החלוץ אני שם במקום יוסי בן עיון. ככה הבנתם את זה, אני יכול עד 3 חילופים כי זה לא ייתן לי. אחרי שבניתי את ההרכב אני פה רואה את כל המשחקים שיהיו לי,
אני משחק בליגת האלופות ובסיבוב ישראלי. אני לא צפיתי לליגת האלופות. זה יהיה פה כל קבוצות ישראל, כאילו. נראה לי, לא, רק ארבע. יש פה רק ארבע קבוצות ישראליות. כמובן, אני אשחק עם צ'לסי, ליברפול. הבנתם כבר את כל העניין. אוקיי. פה זה המשחקים שהיו, וידידויות. אתם יכולים לבחור קבוצה שתרצו לשחק מולה. נגיד, אני רוצה לשחק בידידות מול מכבי חיפה. אני לוחץ קונפירם, זה מאשר לי, אבל הוא צריך לאשר המשתמש. אם המשתמש לא, אין משתמש בקבוצה, זה ייתן לך ישר. פה זה הטרנספר, זה הדבר האהוב עליי. אבל קלאב, אתם יכולים לראות את הרכש שהגיע אליכם, הוא הלך, אין לי בינתיים. פה זה הרשימה של השחקנים שאתם מתעניינים. אוקיי, פה אתם רוצים, נגיד אני רוצה עכשיו לשפר את הקבוצה, לקנות לי מגן, שוער, סליחה. אני יכול לבחור את השם, אם אני מכיר את השם באנגלית, את המחירים שלו, כי אני אין לי מספיק תקציב פה, אז אני יכול להקציב לו 2 מיליון. מדינה, אם הוא שחקן חופשי, שחקנים חופשיים, יש לך 75% הנחה, ויש לי פה שחקנים שאני יכול לשים בקבוצה. אני יכול לעשות קומבינות, אבל זה אחר כך. אני יכול לעשות קומבינות, אבל אין שוערים חופשיים, מסתבר, וסביחה, שחקנים חופשיים. מה זה אחר הזה? קיצר, אני רוצה, נגיד, אני יכול להיכנס גם לקופסאות, אני רוצה נגיד דורטמונד. אני יכול גם לעשות קומבינות, ואת זה אני יכול ללמד אתכם. את הקומבינות שאני עושה שאין לי מה לעשות. אני לא יכול לקנות את אנדרה שורלה בשום מחיר, אבל אני יכול להחזיר את הסתיו. אוי, אני לא מצליח להיות. פה אתם יכולים בעצם לחפש את השם של השחקן. פה בעצם הרייטינג של השחקן, אם הוא עלה או ירד על פי המשתמשים באתר סוקר ויקי. פה זה המחיר שלו. אתם יכולים להציע, אני יכול להציע עליו עד 4. אני מציע עליו את ה2 מיליון. הוא יצטרך להשאיר את זה. אני יכול להציע על מלא שחקנים, אבל זה אתם יכולים. פה זה הקומפיטיישן. כל התחרויות, פה אם אתם רוצים דרך קיצור לליגה, בינתיים אין אף אחד, עוד לא התחיל לליגה, כי זה יהיה... פה הגביע וכל השטויות האלה פה של התחרות, ופה מי שרוצה לראות אם שחקן עלה או ירד היום, או נוסף שחקן חדש, אני אלך לפתוח. יש לי גם אני מנוי באתר סוקר ויקי, כמו ויקיפדיה, אני נרשם כל אלה. אם אני אגיע לרמה 4, אני אוסיף פה מיליארד קבוצות. פה אני עושה שינויים בליגת העל, כי כל השטויות פה, וקיצר, אני גם מאמן נבחרת ישראל, אל תחשבו לרגע. תודה שצפיתם בלייב.